והחיזוקים שיש לנו בפרשה. הפרשה שלנו פרשה עוצמתית, פרשה שמקפלת הרבה מגופי התורה, גם בנגלה וגם בנסתר. גם בנגלה שבה, בפשט של הדברים, כמה עוצמה יש לנו בפסוקים של הפרשה, פרשת ויצא. יציאת צדיק מן המקום עושה רושם, החלום המיוחד, המראה הנבואי שהיה ליעקב אבינו, בחיר האבות, ואחר כך כל מה שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו ונותן לו ברכות, ויקץ יעקב משנתו, אחר כך הוא רוצה ללכת לנוח, שם לו שם מרזב של אבנים. יש פה סודות מאוד מאוד גדולים בפסוקים האלה. ויקרא את שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. מה זה הלוז הזאת? מה זה הלוז? למה היא נקראת לוז? זה סוד החיים. ואחר כך התפילה שלו שהוא מבקש, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, וההגעה שלו שהוא מגיע לפגוש את הזיווג שלו, והנה רחל ביתו באה עם מצון. הוא רואה את רחל, וישק יעקב לרחל. אומר המדרש ששלושה נזדווגו הזיווג שלהם על הבאר. ראשון בקודש הזיווג של יצחק על ידי אליעזר עבד אברהם, השני יעקב אבינו עם רחל, והשלישי משה רבנו עליו השלום עם ציפורה. וכולם היה על ידי הבאר, וגם בזה יש פה סוד. ואחר כך העבודה שלו, יש פה את החיזוק של התפילה של והנה לארקות, יש פה את העבודה של רחל אמנו, שהוא עבד בשבילה 7 שנים, ואחר כך עוד 7 שנים, הוותרנות של רחל, איך שוויתרה על הנישואין עם יעקב אבינו. היא לא ידעה לכאורה בפשט של הכתובים, היא לא ידעה שהוא ייקח אותה אחר כך. בקיצור, כל הלידה של השבטים, הכל כתוב לנו כאן בפרשה. ואנחנו נראה מה שנספיק, כמה מן החיזוקים. זה לא רק הפירושים שאנחנו נלמד, אלא זה מה אנחנו ניקח איתנו. אז בראש ובראשונה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. למה הוא הולך? מה הסיבה שהוא הלך? אומר רשי, על ידי שבשביל שרעות בנות כנען בעיני יצחק אביו, הלך עשיו אל ישמעאל. הפסיק העניין בפרשתו של יעקב, וכתיב ירא עשיו כי ברך, ומשגמר חזר לעניין הראשון. זאת אומרת, אנחנו אוחזים בויצא יעקב בהקשר, בהמשך של הפרשה הקודמת. שבפרשה הקודמת ראינו שעשיו מחפש להיות כביכול נדמה ליצחק אביו. כמו שיצחק אבינו נשא אישה בן 40, אומר עשיו שגם הוא ייקח אישה בת 40. האבות הקדושים כולם, אברהם, יצחק ויעקב, אנחנו רואים על יצחק שהוא התחתן בגיל 40 שנה. יעקב אבינו בפרשה שלנו, אומרת הגמרא בבמות דף עין וב, התחתן ביותו בגיל 84. אברהם אבינו באיזה גיל התחתן? התורה לא כותבת לנו את זה. אבל המדרש בתנא דאליהו פרק י"ח, וגם באלקוט שמעוני, כותבים מפורש כמה זמן האבות הקדושים היו נשואים. אברהם ושרה, לשון המדרש בתנא דאליהו, היו עקורים 85 שנה, חיכו לפרי בטן. אם נעשה חשבון לפי התנא דאליהו פרק י"ח, יצא שאברהם ושרה כבר התחתנו בגיל צעיר מאוד. אברהם היה בגיל 25 ושרה הייתה בת 15. אם אנחנו עושים חשבון שבגיל 100 הוא ילד, אז יוצא שהוא, זה החשבון שאמרתי לפי אלקוט שמעוני. לפי אלקוט שמעוני היו האבות הקדושים אברהם ושרה היו עקורים 75 שנה. אם נעשה, זה יותר מתקבל. אם נגיד לפי תנא דאליהו, לפי הגרסה שם, אברהם היה בגיל 15 ושרה הייתה בת 5. ככה יוצא לפי המדרש בתנא דאליהו, שאברהם התחתן בגיל 15
ואשתו שרה הייתה בת 5 שנים. והם חיכו לפרי בטן 85 שנה. זה לפי תנת ואליהו פרק י' ח'. לפי אלקוד שמעוני, גם חיכו הרבה שנים. לא 85 שנה, אלא 75 שנה. לפי החשבון הזה באלקוד שמעוני יצא, שאברהם אבינו התחתן בגיל 25, ושרה הייתה בת 15. זאת אומרת, ודאי אברהם ושרה לפי החשבון התחתנו בגיל צעיר. או אברהם בן 25 ושרה בת 15, או אברהם בן 15 ושרה בת 5. אבל לכולי עלמא, אברהם ושרה התחתנו בגיל צעיר. יצחק כבר לא כך. יצחק בגיל 40 התחתן, בהרבה יותר מאוחר מאבא שלו. למה? כי יצחק היה צריך לעבור את העקדה ולקבל נשמה חדשה. הוא בהתחלה היה מסתרה דנוקבה. הוא לא יכול להוליד. בשביל זה הוא צריך שיהיה לו סתרה דדוכרה, ואחר כך הוא מוליד. אז הוא עובר את העקדה, וגם עדיין, לפי חלק מהמדרשים, כמו שכתוב בתוספות ביבמות, דף סמך א' עמוד ב', היא הייתה בת 3, אז עדיין היא לא נולדה. אז היה צריך לחכות לזיווג שלו. ושלישי, זה יעקב אבינו, שהוא צריך להזדקך, הוא עמוד התורה, והוא חייב להזדקך 14 שנה בבית מדרשם של שם ועבר. כך כותבת הגמרא במסכת מגילה בדף י' זין עמוד א'. 14 שנה נתמן, מה זה נתמן? התחבא בפנים בתוך הבית מדרש. לא יצא אפילו פעם אחת מבית המדרש. וישכב במקום ההוא. מה זה וישכב? מלמד שעד עכשיו הוא לא שכב. כותב הרב חידה עליו השלום, על הגאון הקדוש רבי יוסף טייצק, שהיה בן דורו של רבנו הארי הקדוש, והוא היה אחד מהשלושה שהיו יכולים לזכות מן השמיים, שלושה היו ראויים לכתוב חיבור על כל השולחן ערוך, ושלושתם יוסף, מארי בן לב, רבי יוסף קארו ורבי יוסף טייצק, שכשנפטר רבי יוסף טייצק, העידה עליו אשתו, 40 שנה בעלי לא עלה על יצועו לישון על המיטה. 40 שנה, אומרים על רב חיים שמואלביץ עליו השלום, כשהיה בישיבה בחוץ לארץ, בזמנם היה תקופה אצל הלטאים, היה תקופה מסוימת בזמן הישיבות, שהיו מתחתנים רק אחרי שגמרו את כל השס בעיון. והגאון רב חיים שמואלביץ אומרים שכבר נהיה סימן בעץ שהוא היה יושב שם, כבר נהיה בקע מרוב השנים שהוא ישב ולמד תורה בבית המדרש, כבר נהיה בקע, נהיה סימן, ספסל מעץ היה, כבר מרוב שהיה יושב ולומד במשך שנים על גבי שנים, לא עלה על יצועו. אז אומר לך, וישכב במקום ההוא והיה לנשם, שלא עלה על יצועו. מה פירוש לא עלה על יצועו? מה, הוא לא ישן? איך יכול להיות אדם שלא ישן? הגמרא אומרת ביבמות דף קוף חפה א' עמוד ב', אדם שאומר שהוא נודר או נשבע שהוא לא ישן 3 ימים, מלכים אותו. מה אתה סתם נשבע שבועת שווא? אז איך יכול להיות אדם לא ישן? הייתכן יעקב, הכוונה הוא לא היה במצב של שינה. יש לך טלפון, הוא מצב שינה, הוא ער, הוא חי או מת, הוא חי אבל במצב שינה. יעקב אבינו, אומר הזוהר הקדוש, אדם שישן בלילה וחולם על יעקב אבינו, יזכה לאריכות ימים. למה? יעקב אבינו, הגמרא אומרת עליו במסכת תענית דף עמוד ב' למטה, יעקב אבינו לא מת. למה? כי שינה, אומרת הגמרא בברכות נ"ז עמוד ב', 1 מ-60 במיטה. אז הוא לא היה במושג של שינה, הוא לא היה במצב של שינה. כי הוא הביל את העולם. איך זה 1.48 כלים של התורה נקנית? אחד מהם, מיעוט שינה. אני זוכר בהלוויה של הגאון הקדוש, הרב יצחק כדורי, זכר צדיק וקדוש לברכה. הספיד אותו פה, מרן הראשון לציון, גאון עוזנו, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה. עד היום חרוט לי ההספד שהוא הספיד אותו. לא רק ההספד שלו, אני זוכר גם את שאר ההספדים.
אבל ההספט של הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה היה מדהים. הוא אמר עליו שהיה מגיע כל שבת בצהריים לבית שלהם בזמן שהוא היה ילד אצל חכם סלמן אליהו, שהיה גאון הקבלה. אנשים לא יודעים, מי שלא טעם טעם של הסוד, מי שלא טעם טעם של היין, איך היה עליו השלום אומר הרב מרדכי שרעבי, אמר שתיתי יני עם חלבי. אומר שתיתי את היין, את תורת הסוד, שתיתי את זה עם חכמי החלבים. ככה אמר, עם הרב שלום הדיה, עם החכמים. והיה פה בירושלים כמה וכמה ישיבות של מקובלים. היה פה ישיבה, ישיבה פה בשכונה, כל השכונה הזאת, תדעו לכם, כל הרחוב פה, יששכרוף, בבא תמא, אברהמוף, כל השכונה פה, צופיוף. הזכרתי רק ארבעה, יש עוד הרבה בתי כנסת. ארבעה בתי כנסת האלה, גדולי המקובלים ישבו שם, מתפללו שם בבתי כנסת האלה. פה היה מתפלל הגאון הקדוש, בעל כף החיים, רבנו יעקב חיים סופר, עליו השלום. אתם יודעים, הוא היה מגרש, הוא גירש את השדים פה מהשכונה. פה בבית מדרש, השנים לדוד, זה שמענו מפי הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, שפה בישיבת שושנים לדוד, היה שדים. ומי סילק אותם? היו באים אליו בלילה. היו פה שני גדולי העולם שלמדו בבית המדרש בלילה הזה. אחד ראשון בקודש, הגאון הקדוש בעל כף החיים, רבנו יעקב חיים סופר, זכר צדיק וקדוש לברכה. והשני בקודש, עליו השלום, הגאון הקדוש רבי יחזקאל עזרא הלוי. כתב כמה ספרים, ערוגות הבושם ועוד. וגם יש לו חיבורים בכתב יד שעדיין לא יצאו לאור. ואני ראיתי במו עיניי כמה מכתבי יד שלו. ועליו השלום שהשתלק מעימנו שנה שעברה, לא תקום פעמיים צרה, הרב בן ציון שרבני זכר צדיק לברכה, הוא התחיל בזמנו להדיר את הכתבים של הסבא, של הרב חזקאל עזרא הלוי. עד היום הם יושבים כאבן שאין לה הופכים. הוא סבא רבא שלו, אמת. אז הוא עליו השלום, היו לומדים פה בשכונה, והיו לומדים בלילה. בלילה זה זמן שליטת המזיקים. כך כתוב בגמרא בשלהי מסכת פאה, בירושלמי, בדף האחרון של הירושלמי מסכת פאה. והם לא רוצים שיתעסקו איתם בלילה. לכן, יש דברים שאנחנו נזהרים בלילה לא לעשות אותם. דוגמה, הגמרא אומרת במסכת שבת, דף קופנונה לפעמוד ב', אסור לאדם לישון יחידי בלילה. למה? שכל הישן יחידי בלילה אוחזתו פלונית. הפלונית אוחזת אותו. יש כל מיני דברים שאדם צריך להיזהר בהם. הגמרא אומרת במסכת ברכות, נ"ד עמוד ב', שעל כל מיני דברים של זהירויות שצריכים להיזהר בלילה. בקיצור, אז היו באים בלילה פה, לשכונה, שדים. ולא עזבו את כף החיים. לא הצליח לגרש אותם. פעם הזיקים טעו, פעם הזיקים טעו. עד... איך הוא הצליח לסלק אותם, אתם יודעים? אמר להם, טוב, בואו נעשה לכם חתונה. פעם אחת באו אליו זוג שדים, שד ושדה. אמרו לו, הרב, תחתן אותנו. התחתנו, והבטיחו לו שיותר לא יבואו. הרי הגמרא אומרת עליהם, בגמרא בחגיגה, דף ט"ז, הגמרא אומרת, שישה דברים נאמרו בשדים. אחד מהם, פרים ורבים, כבני אדם. השדים, חוץ מכבודכם, עושים גם ברית מילה. גם ברית מילה. אני מוהל, עכשיו עשיתי ברית, מקודם, לפני שעה. עכשיו חזרנו מברית. הוא, בקו הישר, כותב סיפור פלא, שיום אחד היה איזה מוהל שהולך שם בדרך, ופקשו אותו, איזה אדם לא נראה מן היישוב, תחנן אליו, בוכה לו בדמעות שליש, אמר לו, תעשה טובה, בוא תבוא, תמו לי את הילד. אמר, מתי הברית? אמר לו, מחר. אמר לו, בסדר, אני בא. הוא לוקח איתו את התיק, נוסע מקום רחוק, הגיע עד אותה כפר, הגיע עד אותו הכפר, קיצור, שומע שמה, אומר, איפה היולדת? אמר, תנס. והנה רואה את היולדת, ואף אחד לא היה בחדר, רק היולדת והתינוק. אמר לו, תדע לך, אני נשבתי לשדים, אני אישה רגילה כמוך. ויום אחד בא איזה שינדלת וקידש אותי. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל,
ולקח אותי מפה, ואני שבויה בידם. אני מתחננת אליך. אל תטעם שום דבר בסעודה של הברית מחר. תיזהר. למה אם אתה תיגע באוכל שלהם, אוי ואבוי לך, אתה תשבע אצלהם. אבל תודה רבה. עכשיו מה יעשה? הביטו את התפילין, כל הלילה בכה, כל הלילה למד. הגיע הבוקר, והנה מפללים ותיקים, מפללים באמת צחמה. טוב, מי החזן? כתוב בשולחן ערוך, שנוהגים שביום של ברית, המוהל עולה חזן. למה? אומר הרמה בסוף, ביורי דעה, סוף סימן רסמכה, כתוב בפסוק, רוממות אל בגרונם, וחרב פיפיות בידם. במי רוממות אל בגרונם? מי שחרב פיפיות בידם. מי שתופס את הסכין וחותך את העולה, הוא ראוי שהתפילה שלו תתקבל. הוא הראוי שהתפילה שלו תתעלה יותר. אתם יודעים, אחינו האשכנזים, יש להם מנהגים, היום כבר הרבה, גם הם, הרבה מהם כבר לא עושים את המנהגים. אבל במקורות שלהם, ויש מקומות מיוחדים שעדיין נשארו עם המנהג הזה, שכשאומרים בויברך דוד, וחרות עמו הברית לתת את ארץ הכנעני החיתי, בויברך דוד, כשאומרים וחרות עמו הברית, ביום שיש ברית מילה, יש להם ניגון מיוחד, חצי אומר אותו החזן, חצי אומר אותו הקהל. חצי אומר אותו החזן, חצי אומר אותו הקהל, מי וחרות עמו הברית, עד שמה. יש דברים מיוחדים. בקיצור, אז, והנה מספר הקו הישר, מגיע אותו המוהל, עולה שליח ציבור, בקיצור, כל התפילה, בתעוררות. והנה הוא מגיע, הוא בא לציון גואל, ולשב ופשע ביעקב נאום השם, ואני זאת בריתי, אותם אמר השם, קדוש, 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 מה אומר שמה אחר כך? הוא מקבלין דן מן דן, פתאום כולם עזבו את בית הכנסת, כולם ברחו משם ישר. עד שסיים ברוך אלוהינו חזרו. קיצור, והוא לא מבין, ברוך השכבה של כבוד השם ממקומו, כולם עונים. הוא לא מסתכל, מסתכל ימינה, מסתכל אחורה, רואה כולם השאירו את השקיות של התפילין שלהם, וכולם ברחו. מה זה פה? למה זה ככה? כשחזרו, אמרו לו, אדוני, מה אתה חושב? אנחנו לא בני אדם רגילים, אנחנו שדים, והשדים ששומעים תרגום, ישר ברוחים, הם לא יכולים להחזיק מעמד. היה כזה מעשה, סיפר לנו, המנוח, עליו השלום, רבי משה שרבני, כשהיינו ילדים. הייתי לומד בישיבת המתמידים פה, כשושנים לדוד, והיה עליו השלום, המנוח מספר לנו מעשיות. יום אחד סיפר לנו מעשה מדהים, שהיה עם הסבא שלו, חכם משוע שרבני, זכר צדיק לברכה. יום אחד, הרב משוע שרבני, היה עוד בבגדד. והנה, כשמגיע חצות הלילה, הולך לטבול בנהר חידקל. הולך טובל שמה, פשט את בגדיו, עליו ירד, ירד וטבל. הוא בא להכניס את הראש למים, והנה הגיע שם איזה שינדלת אחד, רוצה לגנוב לו את הבגדים. התחיל לקחת לו את הכיפה, את הבגד שלו. אז הוא תופס את רוצ... הישר הרב לקח שם בגד, שם על ה... והתחיל להגיד, בינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כולנו עלינו, הוא מעשה ידינו כולנו, הוא יושב בסתר עליון, הוא תפס את זה, את הבגדים, עזב אותם, התחיל לברוח. אומר לו, אם אני אגמור את הפק, אוי ואבוי לך. תראה, גמרא אומרת בשבועות תתבב, מה זה אדם שאומר יושב בסתר, שיר של פגעים, זה החכמים שלנו, הם ראו שדים. מי סילק פה את השדים מהשכונה, היה כף החיים עליו השלום. יש בזה... כן, כמה מעשיות יש בזה? בקיצור, כף החיים, כף החיים, יש בזה סיפור ארוך. כן, אמר לי צדיק גדול אחד פה מהשכונה, ענק, תלמיד של החלבן, אמר לי שהוא ראה במו עיניו פה בשכונה לא מזמן שינדלץ. אמרתי לו איך יכול להיות? אומרים סילקו אותם. הוא אומר, אין לנו רשות לראות למי שאין רשות, אבל למי שיש רשות, עדיין יכול לראות אותם. לא מוזיקים. פה בארץ, אולי יש אנשים בדמות שדים, זה כבר משהו אחר. עליהם לא דיברנו. בקיצור הדברים, נחזור לעניין שלנו. היינו בסיפור שם של קו הישר, אומר קו הישר, הלך שם לעשות, אמרו לו, מה עשית? איך אתה אמרת פה תרגוע? סליחה. טוב. בקיצור, עשה את הברית, והוא בוכה לקדוש ברוך הוא שיציל אותו. הגיע הסעודה, עכשיו כל מי שמוזמן לסעודה של ברית, ראוי שישב בסעודה. הגמרא אומרת במסכת פסחים קופת ג' עמוד ב' למטה, שבעה מנודים לשמיים, אחד מהם
ויש אומרים שאף מי שאינו מסב בסעודה של מצווה, כותבים את הצפות בפסחים קוף י"ד עמוד א' למעלה, מה הפירוש אינו מסב בחבורה של מצווה? מה זה סעודה של מצווה? סעודת ברית מילה. אתה מוזמן לסעודה, תהיה בסעודה, תאכל שם. אמר, אני לא יכול לאכול, אבל אם יגיד להם, יכריחו אותו. בקיצור, מביאים לו שם מצלי בשר, מביאים לו פרגיות, מביאים לו דברים, הוא לא נוגע בכלום. מה קרה? אמר להם, היה לי תענית חלום. אני צריך לעשות תענית חלום, אפילו בשבת מתענים עליו. בקיצור, עזבו אותו, ותפס את הרגליים, וניצל מהם, וברח מהם. אז זה אומר, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. מה יעקב אבינו היה? נטמן, בבית שם ועבר, 14 שנה. מה פירוש לא ישן? אלא הכוונה הוא לא היה במצב של שינה. הוא לא היה רדום, אלא היה עבד השם. זה הפירוש, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אז האבות הקדושים, כמו שאמרנו, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, אחר כך יעקב ורחל ולאה, כמה שנים חיכו לילדים, כמה שנים ציפו לילדים, כל אחד עד שבא הזיווג שלו, כל אחד עד שנולד הזיווג שלו בכלל. אז זה אמר, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום, וילן שם כי בא השמש, ויקח מאבני המקום וישם מרעש אותה, וישכב במקום ההוא, אומר הזוהר הקדוש, מעשה היה ברבי אליעזר. זוהר הקדוש בזוהר חדש על הפרשה בדף למדה ודף למדבר, אומר הזוהר הקדוש, מעשה היה ברבי אליעזר, שהיה יושב בביתו ופרץ בבכי סוער, והנה מי מגיע לשם? רבי זרע. רבי זרע הגיע לביתו של רבי אליעזר. הגיע לשם, איך יכול להיות רבי זרע הגיע לבית של רבי אליעזר? לא ניכנס לזה עכשיו. אחד התירוצים, רבי זרע היה אמורה, ורבי אליעזר הוא היה רבי אליעזר בן הורקנוס. יש לך איזה כמה וכמה דורות הפרש ביניהם, אלא נשמתו של רבי זרע. יש בזה כמה תירוצים, הרב חידה ועוד דיברו בזה. אומר הזוהר הקדוש, מעשה שהיה ברבי אליעזר, שהיה יושב בביתו ופרץ בבכי, והנה הגיע שם רבי אליעזר, רבי אלעזר היה, רבי אלעזר בן ערך, רבי זרע העל כמר רבי אלעזר בן ערך, נכנס לפני רבי אלעזר בן ערך, אומר הזוהר הקדוש, אשכחי דהבה יתי ועינוי נבעין מאיה, לא רק בכה, אלא העיניים שלו היו מלאות בדמעות, כל כך בכה, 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 עד שכל העיניים שלו היו מלאות בדמעות. והנה, היה מדבר בלחש, בשפתיים שלא מרחשות. מרחשות איזה משהו, ומנסים להאזין, מה הוא אומר? לא שומעים, אבל בוכה. כן רואים שכל העיניים שלו מלאים דמעות. שאל רבי זרע, שאל מהשמה של רבי אלעזר, אמר לו, תגיד, למה האדון שלנו בוכה? למה רבי אלעזר בן ערך בוכה? אמר לו, כבר פעמיים אני מנסה להתקרב אליו, לשאול אותו למה הוא בוכה, ואני לא מצליח. למה? נופל עליי פחד. אני כמה פעמים זוכר שהייתי אצל מרן, גאון עוזנו, חכם עובדיה, הכנתי רשימה של איזה 20-30 שאלות לשאול אותו. והייתי מתפלל אצלו. וכמה פעמים שנכנסתי לחדר לשאול אותו, כשהייתי כבר, איך אומרים, בתוך הארבע עמות שלו ותפס לי את היד, כבר הרגשתי כזה מורה, כזה יראת שמיים, כבר לא שאלתי אותו כלום. היו פעמים שכן הצלחתי לשאול, ורוב הפעמים, למה? יראה, נפל עליך יראה. אומר השמש של רבי אלעזר לרבי זרע, אני מנסה להיכנס אצלו ואני לא מצליח, נופל על היראה, לא מצליח לשאול אותו. בנה ובנה שהם יושבים ומדברים, ראו אותו את רבי אלעזר נכנס לתוך החדר שלו עכשיו, עד עכשיו היה לפניהם, והנה נכנס לתוך החדר שלו בוכה ומרים את הקול שלו בבית, עד נחת אבא קלה אזיל בביתה ובכה, היה בוכה. והנה מרוב שהיה בוכה בכל רעש גדול, שמע את התפילה שלו. רבי זרע האזין, והתחיל לשמוע ושמע אותו אומר, אבנה, אבנה, אבנה קדישה, אילאה על כל אילאה בקדושתה דמריך. היה אומר רבי זרע, רבי אלעזר בן ערך היה אומר, אבן, אבן, אבן הקדושה,
העליונה על כל העולם, את מקודשת בקדושת קונך. מי זאת האבן הזו? אבן השתייה אשר ממנה הושתת כל העולם. זה מיני בני עממיה לתזלזלה בך, עתידים אומות העולם לזלזל בך. זאת אבן הסחרה, שמה, פה על ידינו, בהר הבית. אז אומר כבר אז רבי אלעזר בן ערך צופה ברוח הקודש ובוכה לקדוש ברוך הוא על אותה אבן, אבן המקדש, אבן השתייה, האבן הקדושה, שעתידים בני אומות העולם לזלזל באבן הזו, אז הוא בוכה. ולאותבה גולמי מסאבין עלך, הם עתידים להשים כל מיני גופי עבודה זרה על האבן שלך. אתם יודעים שפה היה תקופה ארוכה בימי הצלבנים, שמי שלט כאן? הנצרות. במשך עשרות שנים, לא רק פה, גם בחברון וגם בקבר רחל וגם בירושלים פה בהר הבית, היה תקופה נכבדה שהישמעאלים, והיה תקופה שהנוצרים, הם השתלטו על האבן הזו, הם השתלטו במקומות האלה. והיה מעשה מדהים בחברון, בזמן הצלבנים, לפני כ-700 שנה בערך. היה יהודי בשם רבי יעקב, רבי יעקב מחברון. והוא היה כל יום עובר על יד מערת המכפלה, ויש לו צער עמוק בתוך הלב, איך זה שבמערת המכפלה, המערה של האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, לא נותנים, אדם הראשון, אדם וחווה, לא נותנים ליהודים להיכנס שם. ולא זו בלבד, אלא היה להם שם את הכנסייה, ולקחו, והגדילו לעשות, לקחו את הפסל שלהם, את הצלב, ושמו אותו בגדול, מתחילת המערה, עד למטה. כל מי שעובר רואה זה. כל יום היה בוער ליבו בקרבו, הוא היה ריבונו של עולם. איך זה אלוהים באו גויים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך ויראתך. איך זה? היה לו צער עמוק על זה. מה עשה? כל יום היה בוכה לקדוש ברוך הוא, ואומר שם, תעזור לי, תן לי את הזכות להציל את המקום הקדוש הזה. בקיצור, בירר באיזה שעה אין שם אנשים, בשעת הלילה. אז לא כמו היום, יש לך מצלמות, יש לך דברים. נכנס בלילה, בין רואים, נכנס בפנים, אמר תיקון חצות, שבר שם כמה פסלים, ובעודו, בכפו יבלענו, בום ברח. טוב, אמר הנה, השתבח שמו, הסליחה המזימה. למחרת עשה שוב. קיצור, ראו אליה כומרים, ראו את כל זה, אמרו, יש פה כבר כמה לילות, מישהו עושה פה שמד. אנחנו חייבים לערב לו. קיצור, חיכו לו בפינה, ראו אותו איך שהוא מוריד את הצלב הגדול, אותו רגע תפסו אותו, שמו אותו בתוך שק, והעלימו אותו מחברון. עוד אז, היה להם קצת, ריחמו עליו, לא הרגו אותו, ואמרו העונש שלו שהוא ביזה את הצלב, שהוא עצמו התנצר. העלימו אותו מחברון, הביאו אותו עד רומא, בזמנם לקח להם זמן ארוך עד שלקחו אותו והביאו אותו לוותיקם. שמו אותו שם, אמרו לו, או הורגים אותך או אתה ככה מתנהג כמונו. אמר אני, בסדר. בתוך יום, כל יום היה יורד ומתפלל את התפילות בעל פה והפיוטים, הכל, ממש, ומה שהיה יכול להיזהר נזהר. לבנתיים התלבש כמוהם, הלך כמוהם, לא עליכם היה צלב עליו, ולבש לבוש של כומר. ככה היה במשך חודשים חודשים, עד שהגיע ערב כיפור. והיה כמו שעה, שעתיים קודם היום הקדוש של יום הכיפורים, ואותו רבי יעקב מחברון היה הולך בדרך, בשמה, ברומא. הולך שם ברומא, והנה מתחיל לפיית את הפיוטים של הימים הקדושים, שמע קולי אשר אשמע בקולות, לך אלי תשוקתי, יש מה אביונך, והעיניים שלו זולגות מעות. ומיני מי עובר שמה? עובר שמה אחד היהודים. שומע קול נעים, שומע קול של פיוטים. אומר, מאיפה זה? מסתכל אחורה קדימה, לא רואה שום יהודי. רואה מולו את הכומר הזה. התפלה. רואה את הכומר עומד באחד הפינות של הרחובות של העיר, ובוכה ושר.
אמר, איך יכול להיות שכומר יודע את כל הפיוטים האלה בעל פה? מסתכל עליו, הכומר הזה מסתכל לעצלו, החליפו מילים, אומר לו, דע לך, אני יעקב מחברון, אני יהודי, ואני יודע היום יום הקדוש של יום הכיפורים, אני כאן שבוי בשבי, אנא ממך תציל אותי. אמר לו, לא ידענו כל זאת. ובחברון כבר עברו חודשים, ידעו ושמעו, שילמו הרבה כסף שוחד, וגילו להם שהוא, העלימו אותו מן העולם, הוא לא מת, ולכן אשתו היא, לא, היא עגונה, מחכים, לא יודעים איפה הוא נמצא. וככה היה. מעשה הזה כתוב בפנקס של קהילת חברון. בקיצור, הגיע מוצאי יום כיפור, הוא סיכם איתו על מקום, החליף לו את הבגדי הכומר לבגדי רבנים, והעביר אותו, אותו יום הבריח אותו באיטליה בכמה וכמה מקומות, עד שהחזיר אותו אחרי חצי שנה, הצליח לחזור בפורים, הוא חזר לחברון. זה מה, אתם יודעים, כל המקומות הקדושים האלה, באלוהים באו גויים בנחלתך, אז מי ראה את כל זה ברוח הקודש? רבי אלעזר בן ערך, והיה בוכה, ובפרט על המקום הקדוש הזה. וכל המקומות האלה, המדרש כותב במדרש רבה, זה התורה מעריכה בהם. ויהי כן, יעקב את חלקת השדה, הוא קנה, שלושת המקומות האלה קנו אותם בכסף מלא, ודווקא שלושת המקומות האלה, הם שולטים. ורבנו הרמק, רבי משה קורדיברו, בחיבורו אור יקר על הזוהר, גם מדבר על הסוגיה הזאת. וככה היה בוחר רבי אלעזר, והיה אומר, איך הם מתמאים את המקום הקדוש? אמר, וי לעלמה בהו זמנה, אוי לעולם בזמן ההוא. זאת אומרת, על הזמן שלנו, רבי אלעזר בן ערך בכה ואמר, אוי לזמן הזה, דוד המלך קנה פה גורן הסעורי מהרבנה היבוסי, בית המקדש. אתם יודעים, אז בששת הימים, בא הוא, לא נזכיר את שמו פה בבית הכנסת, תמין, ונתן להם לווקף, הם לא האמינו שהחזיר להם את המפתח. אז זה אמר, ירד רבי אלעזר, אומר הזוהר הקדוש, ירד וישב בכיסא שלו והפסיק לבכות. אז רבי זירא אמר לשמה של רבי אלעזר, תשאל את הרב אם אני יכול להיכנס. אמר לו, הוא יכול להיכנס רבי זירא? אומר הזוהר הקדוש, לא אשגח בה ולזקיף עינוי. לא ענה לו בכלל. זאת אומרת, תדע לך, אתה מדבר עם הרב, הרב לא עונה לך, עדיין זה לא שעת רצון, אתה צריך שעת רצון בשביל להיכנס. כמה סיפורים כאלה אנחנו יודעים על גדולים וחכמים שבחרו, שבאו אליהם אנשים לבקש דברים, וראו שעדיין אין להם את היכולת. לבטר, אומר הזוהר הקדוש, לבטר אמר רבי זירא, לעול, עכשיו, תיישב דעתי, תגיד לו יכול להיכנס. אבל אתה, השמש, אתה תישאר בחוץ. לך אין רשות לשמוע את הסודות שאנחנו אומרים פה. טוב, נכנס רבי זירא, וקרא על ברכיו, וישב ככה מחמת האמה של רבו. והנה, רואה רבי זירא, רואה את רבי אלעזר בן ערך, שהוא בטש ברגלוי. מה זה בטש? היה מכה, בתישה. היה מכה ברגליים שלו על הקרקע. כאילו הוא מסמן לו. מה הוא מסמן לו? אומר, אל תשב כמו שאתה יושב. ככה אתה קורא על הברכיים. תשב כמו בן אדם, תשב רגיל. אמר רבי זירא, שאל אותו, כבוד הרב, למה אתה בוכה? מה ראית בבכי שלך? אמר לו רבי אלעזר, ראיתי ארכבת תבירה סגיעה דכל עלמה חזינה, ראיתי מרכבה שבורה בשבר גדול של כל העולם, על זה בכיתי. מי זה המרכבה הזו? זה אבן השתייה. ראיתי את אבן השתייה שכל העולם עומד עליה. זאת האבן של יעקב, זו האבן הזו. מקום שישב בו אברהם אבינו, עקד את יצחק, בהר המוריה על אבן השתייה. מקום שנוח הקריב את הקורבן על המזבח כשיצא מהטבע, שמה. אדם הראשון, אומרת הגמרא במסכת שבת כ"ח עמוד ב', שהקריב את הקורבן שור, עם קן אחת. איפה היה? שמה. איך? גמרא בשבת כ"ח עמוד ב'.
ככה כתוב שמה. אז הוא אבנה יקירה קדישה דמינה יצ'יל עלמה, ישתל עלמה, אומר על האבן הזו הקדושה הושתת העולם, והוא אבנה עבד השווה יעקב רשע עלה, על האבן הזו ישב יעקב אבינו, על האבן הזו. אז הוא שואל אותו, וכי האבן הזו, איך אתה אומר, אבן שאתה אומר שממנה הושתת העולם, איך אברהם, והיא נמצאת בתהום, איך יעקב אבינו לקח אותה מהתהום ושם אותה מראשותיו? הרי הגמרא אומרת בסוכן נ"ג, מה שהיה שם בימי דוד, שחפר וקרא שיטין, אז זה מדהים. תחליט, זה אבן של יעקב או אבן השתייה? אומר לו, אלא האבן הזו, האבן הזווית שלה הייתה משוקעת בתהום, והראש שלה התגלה ועלה בבית המקדש, ועליה נבנה קודש הקודשים, והשכינה העליונה שורה עליה, ועל זה אמר הפסוק, משם רואה אבן ישראל, ושמה קדישה, השם הקדוש של המלך העליון, חקוק עליה. כך כותב גם בתרגום יונתן פרשת הצווה, פרק כ"ח פסוק למד, וכך כתוב גם בתרגום קהלת בפרק ג' בפסוק י' א', אומר, כשיעקב אבינו הגיע, הוא קרא לאבן הזו אבן קדושה. אמר לו כבוד הרב, אני שמעתי בשם רבי זרע, אומר לרבי לעזר, אני שמעתי בשם הרב שלי, לרב שלי קראו רבי בו, ככה קראו לו, שאמר סוד בדבר הזה, ואני לא זוכר מה הוא אמר. אמר לו רבי לעזר, אוי רבי זרע, תעתי החוס עלך, ודילמה עם מי לשמעת, וכך הוא אומר, מה אני חס עליך ששכחת, אם זכית לשמוע איזה סוד, זכית לשמוע איזה דבר טוב, חרם ששכחת עליו, אז אולי אני יזכיר לך מה אתה שמעת. יש כזה הרבה דברים רגיל, מי שרגיל בזוהר, הקדוש יודע, הרבה דברים היו כך בזוהר, שחכם שמע איזה דין, איזה עניין, איזה פירוש, ושכח אותו, ואז בא חברו או רבו, והזכיר לו על ידי רוח הקודש, ידע מה הוא כואב לו, מה שכח, ועל ידי זה הזכיר לו. אבל לא מה היה? אמר לו, למדת אותו זמן, שמעת סוד על פרשת ויצא, על הפסוק, ויקח מאבני המקום, ויעשה מראשותיו, וישכב במקום ההוא, על הפסוק הזה. מה זה ויקח מאבני המקום? אבן אחת מאבני המקום. מאיזה מקום? מהמקום הידוע, שזה מקום התהום, ששם שוחקים מים, שם יש אבנים ששוחקים מים לכל העולם. זה מה שכתוב בפסוק באיוב, בפרק י' ד', אבנים שחקו מים. זה אבנים שהם שוחקים ומביאים מים לכל העולם. והאבן הזאת הייתה עיקר לכולם, לכל האבנים. והייתה עולה עד המקום של בית המקדש. ויעקב לא הייתה שום אחת מהן, על שום אחת מהן, אלא אך ורק על האבן הזו, על אבן השתייה, יש שם הרבה אבנים, והוא רצה דווקא את המקום הזו. למה? משום שהאבן הזו רמזה לו רמז. מה ידי כל עלמה ישתיל מיני? ישתיל מיני. מה זה? כך יעקב כל עלמה ישתיל מיני. רמזה לו שכמו שהאבן הזו, אבן השתייה, היא יסוד ומושתת עליה כל העולם, אמר, דע לך, גם אתה יעקב אבינו, אתה סוד אבן השתייה, ועליך הושתת כל העולם, וכל עם ישראל עתידים לצאת ממך. ופה הזוהר הקדוש ממשיך את הסיפור, איך היה עם הבכי שלו, ומה הוא אמר לו אחר כך, ואז שרבי זרע שמע את זה, גם הוא הצטרף לבכי שלו. ואומר על זה רבי משה חגיז כותב, מהרם חגיז כותב, וזה נסיים. הוא אומר בספר אלה מסעת, שמעו מה הוא כותב. מי לנו גדול מרבי לעזר בן ערך, תלמידו של רבי חנן בן זכאי, שנתקיימה נבואתו זאת, ועינינו רואות שכל מת של הישמעאלים שבעיר הקודש ירושלים תיבנה ותיכונן, קודם קבורתו מכניסים אותו לחבר שבכיפת קודש קודשים של בית המקדש, הנקרא היום מדרש שלמה, ומניחים אותו שם בשעה שמתפללים, ואחר כך מוליכים אותו לקבורה. שמעתם מה אומר פה? ועד היום עושים ככה. לפני שהם לוקחים אותו לקבורה שלהם, הם מטמאים, לא רק הם טמאים,
גם אחר המיטה שלהם לוקחים את המתים שלהם ומכניסים אותו למקום של קודש הקודשים. קודש הקודשים, המקום המקודש ביותר לעם ישראל, מה מכניסים שמה? ישמעאלי מת לכזה מקום קדוש. אומר, תראה איך התקיימה הנבואה הזו של רבי אלעזר בן ערך. זה אומר, ויקח, יש בזה עוד אריכות גדולה, הרב כבר הגיע, אז זה אומר, ויקח מאבני המקום, ויעשה מרשותיו, וישכב במקום ההוא ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה. אומר הזוהר הקדוש, גם בזוהר החדש דף למדבר, אומר, מה זה והנה סולם מוצב ארצה? סולם זה סיני, גימטריה סיני. ויקץ יעקב משנתו, אל תקריא משנתו, אלא ממשנתו. אומר בעל התורים, שגם יעקב אבינו כשהיה ישן, היה משניות שגורות על פיו. ונסיים בסיפור יפה, על הגאון הקדוש, מספר אותו, שהיה רוגוצ'ובר, רבי יוסף רוזין, בעל הגיליוני השס, רבי יוסף רוזין זה הרוגוצ'ובר. אני מספר לכם סיפור על הגאון רבי יוסף אנגיל. אומר, כשהיה ישן, היה ישן בישיבה, לא בשכיבה. וגם כשהיה ישן, היה ישן שעתיים על הכיסא, והיה מוזיד את הידיים שלו ומדבר, לומד, לימוד שלם באמצע השינה. לפני כמה, אני למדתי בישיבה, היה חברותה שלי, וגם הספסל ללימודים, היה הנכד של רב חיים קניאבסקי. אמר לי כמה פעמים, אומר, סבא עשה סיום מסכת ברכות באמצע השינה. אומר, התחיל את זה כשהלך לישון, סיים את זה כשגמר, עכשיו הוא אומר, רוצה קצת יין לעשות לחיים לכבוד הסיום מסכת. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נזכה בזכות יעקב אבינו, שמסר את נפשו על התורה, צדיקים שהזכרנו, אז כי גם אנחנו, למעט בשינה, למעט, ועל ידי זה נרבה בתורה, מרבה תורה, מרבה חיים. בכבוד, כבוד הרב. אמן. אב בישראל.